שר, בוא נעבור עד עשר, מאחד עד עשר, עד כמה אתה שבע? מה יותר חד או סכין? מה יותר טוב? לא יודע, מאחד עד עשר עד כמה אני שבע? בטח שמונה. בהרבה דברים אני סביר, בהרבה דברים יש לי מושג קלוש. זה כמו שואלים אותך, מה אתה מעדיף לעשות, לרדם על השפה או ללכת לישון? כשאתה נרדם על השפה, אתה הולך לישון. תכלס, אתה ישן. כן,